הייתם חלק בלתי נפרד ממאבק, אני אומר, ענק. הוא מאבק ענק, משמעותי ולהערכתי מכונן בחברה הישראלית, שהוא לא רק שהחזרנו את גלעד בסופו, אבל הבאנו, הוא הביא איתו מתנה גדולה, וזה את הערך, החזרנו ערך חזרה להשיח הציבורי בארץ. הסיפור הזה שהוא בא הרבה מאוד בעזרת היצירתיות שלכם, בעזרת הנשמה שהייתה בתוך העניין, כי זה לא היה מעשה לשמור. כשישבתי פה בשיחה וחשבתי על הפרסומים של רון ארד, אז הסלוגן שעלה לי, שהייתי היום אומר, סליחה שלא היינו בשבילך. ואז אני רק אקריא לכם את המכתב שלחתי לשלומי לפני ימים אחדים, והוא ממצא את כל ההרגשה, אני חושב, של כולנו כשאנחנו עומדים מולכם. לשלומי ולכל החבורה הנהדרת, מה עוד אוכל לומר לכם, והרי אינכם מחפשים תודה. גדלות הרוח, הצניעות, בהליכות משרדכם, ההתמסרות המלאה, היו לפיד מהלך בתוכנו. אין זה מובן מאליו, אין זה ממנהגה של ארץ זו, כך מדרך הטבע. ובכל זאת, מעשיכם הוא האור שמביא אותנו למחוזות של אופטימיות. נפל בחלקי לחוות החוויה הנהדרת, להכיר אתכם, לעבוד במחיצתכם ולהרגיש בביתכם כביתי. יצאתי מהמאבק מחוזק ומאמין שיש רעות, יש ארץ ישראל יפה. הרבה תודה לכולכם.